כשעליתי היום להר, ברור היה לי שהראשונים להבין שכאן כבר ניצחנו את המלחמה, אלו הוואקף המוסלמי. תראו איזה שקט, תראו איזה רוגע. עם ישראל כשהוא פועל בטהרה ובקדושה ומשתחווה אפיים ארץ, כשהוא רואה אותנו, האויב שלנו, כשהוא רואה אותנו ככה, בפישוט ידיים ורגליים, צלם, כשהוא רואה יהודי ככה בהר הבית, הוא מבין דבר פשוט, זה של היהודים. ואם זה של היהודים, כל הארץ של היהודים, כל ארץ ישראל מקופלת מתחת למקום הזה. במשך שנים על גבי שנים אמרו לנו, אתם העולים להר, תבעירו את המזרח התיכון, ושימו לב מה שקורה. ככל שעולים יותר יהודים להר, ככל שהאחיזה של עם ישראל בהר גוברת, בתפילה, בקול רם, בהשתחוויה, בשירה, בריקודים,